תאגיד השידור הציבורי החדש, לאחר שראש הממשלה זרק פצצה שפתיחתו של התאגיד תידחה בשנה וחצי, השרה לא איחרה לבוא, וכעת כולם מחפשים סולם לרדת מהעץ עליו טיפסו. ברקע מסתמנת פשרה שכנראה תדחה את פתיחת השידורים בכחצי שנה בלבד. איתנו ארבעה, שלום לחבר הכנסת רועי פולקמן, יושב ראש סיעת כולנו. ושלום לחברת הכנסת מרב מיכאלי, יושבת ראש סיעת מחנה הציוני. ושלום לך דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. ושלום לך כתבנו בכנסת, יניר קוזין. שלום נחמה. אז בוא נתחיל איתך. כן. תעשה לנו סדר במה שקורה. אוקיי, בעצם אז כפי שאמרת, הפצצה שהייתה בשבוע שעבר, ראש הממשלה בזמן שאלת השאלות מרמז על מה שהולך לבוא, ולאחר מכן יוצאת הודעה, חייבים לומר, ממשרדו של יושב ראש ההסתדרות אבי ניסן קורן, ובעצם אומרים שתהיה דחייה של פתיחת התאגיד השידור הציבורי והמשך של הרשות כרגע. ואחר כך אנחנו בעצם מתקדמים הלאה. בעצם מוגש עכשיו תזכיר, יש צורך לתקן, כי בעצם היו כבר שני תיקונים. שתי הערכות. היה חוק התאגיד הציבורי החדש. הוא כבר נדחה פעמיים ביישום. נכון. העלו את זה לתיקון חקיקה. עכשיו נדרש תיקון חדש. בדיוק, נדרש תיקון חדש מצד משרד התקשורת, וזה מה שצריך לעשות. והיום, בשעה 3:30, אנחנו נשדר את דיוני הוועדה בוועדת הכלכלה, שבעצם תדון בהשלכות של העניין הזה, וכולם יקחו שם, חלק גם יושב ראש ההסתדרות, אבי ניסן קורן יהיה שם, וחבר הכנסת איתן כבל, יושב ראש הוועדה, יציין את זה. אני רק רוצה להגיד מילה לגבי ישיבת הממשלה. את יודעת, ראש הממשלה פתח בדבריו אחרי סוף שבוע שהוא קיבל הרבה מאוד ביקורת, והוא אומר, אותי לא יקנו, לא בביקורת, לא בהכפשות, ולא בזמן מסך מלטף. לא רק זה, הוא אומר, אם כל כך תוקפים אותי, סימן שאני עושה משהו נכון. סימן שאני עושה משהו נכון. אשרי מאמין. בדיוק, אז כאן מצד אחד ראש הממשלה אומר, אני בעד התקשורת החופשית והציבורית, ומצד שני אומר את הדברים שהוא אומר היום בישיבת הממשלה. מבחינת התאגיד, שוחחתי איתם היום, הם אומרים, אנחנו עובדים על פי חוק. החוק אומר, האחד באוקטובר, אנחנו נעלה. הם גם עלו בתוכנית ראשונה בפייסבוק, תוכנית רשת. בדיגיטל, הם עלו בדיגיטל, בדיוק. בינתיים הם הולכים, גם הם יהיו כמובן נציגים שם. כן, השאלה באמת, השאלה אם רשות השידור, גם אם ידחו את הפתיחה, השאלה אם הם בכלל ערוכים להמשיך לעשות את השידורים שלהם לעוד כך וכך זמן. אנשים עזבו, אנשים התפטרו, לך תדע מה קורה. תלויים. אבל אני רוצה קודם כל, לפני שאני פונה לפוליטיקאים, אני רוצה לפנות אלייך, דוקטור אלטשולר. בעצם, מה ראש הממשלה ואומר? אני רוצה תאגיד ציבורי חזק, טוב, מתפקד, הוא צריך עוד זמן כדי להתארגן. אני גם שמעתי את מנכ״ל התאגיד הציבורי, אומר שהוא לא יספיק. אז למה מתנפלים עליו? הרי בסך הכל הוא רוצה את טובתו של השידור הציבורי, אנחנו יכולים להאמין לו. תראי, אם כוונותיו היו טהורות, אז הוא מן הסתם היה עושה תהליך טיפה יותר מסודר. היה הולך למשל לדבר עם אנשי מועצת התאגיד לפני שהוא רץ לתקשורת לספר את הסיפור הזה. היה הולך ומתייעץ עם האוצר לדעת מה ההשתמויות הכלכליות והאם מדינת ישראל יכולה לעמוד בהן. ההכרזה החד צדדית הזאת מלמדת לפחות אותי שהמניעים לא היו במיוחד טהורים. ופה אני רוצה לומר משהו הרבה יותר רחב. ומי שהקשיב קשב רב לדברים של נתניהו היום בישיבת הממשלה מבין את זה היטב. נתניהו לא דיבר רק על תאגיד השידור הציבורי. נתניהו אמר, אני הולך לעשות גם משהו מאוד מאוד גדול בתחום התקשורת המסחרית. הוא תמיד משהו... אמר את זה. מאז שהוא נבחר, בוודאי... גם כשהוא היה ראש ממשלה ושר אוצר, הוא דיבר על שמיים פתוחים, לא רק בהיבט של תחבורה אווירית, מטוסים. בסדר גמור, ומה שאני רוצה לומר עכשיו, זה שנה וחצי לתוך כהונתו של נתניהו, יש אלמנט מאוד מאוד חזק של חוסר ודאות לכל רוחב הגזרה בשוק התקשורת. וזה הדבר שאותי שלי מפריע. לא שליטה, אלא חוסר ודאות. כולם על הברכיים. 2 ו-10 על הברכיים, הכבלים והלוויין על הברכיים, גלי צהל, איש אינו יודע מה הולך להיות איתם, ועכשיו תאגיד שידור ציבורי חדש טרם מוקם, ואחד חדש... אז אנחנו מבינים שיש איזושהי סכנה על התקשורת. אני אמרתי גם שהסכנה הזאת היא נראית מוחשית, לפחות חבר הכנסת פולקמן, אתה יודע, אנחנו כעיתונאים מרגישים קצת מאוימים לאור כל מה שקרה, ואתה בקואליציה. והשאלה, אתם אומרים לא ניתן לזה יד בגלל תקציבים, לא דיברתם איתנו על המהות של הפגיעה בתקשורת, שזה שני דברים שונים, כסף זה חשוב, אבל הפגיעה בתקשורת היא לא פחות חשובה. אז קודם כל דיברנו, אנחנו דיברנו גם על נושא של ערוץ הכנסת, ותכף נגיד על זה. לא מדבר, אני מדברת על התאגיד הציבורי, אנחנו כאן בגלל זה. לא, אבל זה מזכיר מה שתהילה אמרה, זה מזכיר לי קצת את צורת העבודה של הפלוגה המסייעת שאני משרת בה במילואים. כשהגדוד רוצה להסתער, אז עושים הרשעה ארטילרית כדי לבלבל את היריב. יש פה קצת תחושה, בעניין הזה אני מסכים שהיא תחושה לא נעימה, אמר, במערך הכללי הזה, כיוון שאני חושב שהפוקוס הוא לא במקומות הנכונים. כלומר, הצעדים הדרמטיים בתחום התקשורת... תמקד לנו את הפוקוס, בבקשה. לפחות לפי המפלגה שלך. לא, אז אחד אני אומר ככה, בנושא של התאגיד, אחד, הדרך שבה התקבלה החלטה,
אני לפחות אתן את הזכות לראש הממשלה שבעניין הזה, אני חושב שהוא גם מוטעה על ידי נציגה במשרד התקשורת, שאמרו לו שהדבר הזה לא יעלה כסף, זה דבר אחד. שתיים, המשמעויות הכבדות שיהיו לדחייה המאוד רחוקה הזאת, היא אם בכלל אפשר יהיה להקים את התאגיד. אני מעדיף תאגיד שיתחיל לשדר במועד או עם איחור קל, וקצת יקרטע עם שידורי ניסיון כמה חודשים. שמעת שיתחיל באחד באוקטובר מבחינתך. באחד באוקטובר או בינואר, או אני מדבר אם זה דחייה של חודש, חודשיים פחות מטריד אותי, אבל בוודאי לא שנה וחצי, אבל יתחיל לשדר, גם אם זה שידורי ניסיון, מאשר התהליך הזה של איך תדע לאן הוא ייגמר. אבל הדבר הגדול הוא, ועליו פחות מדברים, זה הסיפור של מה שמכונה בשפה המקצועית ברית המועצות. אותו אירוע של איחוד בין מועצת הכבלים והלוויין והרשות השנייה. ודוח פילבר. שם תמון הסיפור הגדול של התקשורת הישראלית בשנים הקרובות, וכל השאר זה קצת הרשע ארטילרית. כן, אבל לפני שאני פונה אליי... אז אני רוצה להתחיל מהסוף של מה שאמרת. אני רוצה רגע, בואי, משהו שאפילו קשור אלייך די אישית, אוקיי? בצורה כזו או אחרת, בצורה מאוד ישירה. בואו לפני הכל נראה איזה קטע מהתוכנית גב האומה אתמול, אמש בערוץ 10, ליאור שליין, הפליא להביא את זה לכדי ביטוי לגבי העניין הזה. בבקשה. ביבי הוא שר התקשורת, הוא שליט התקשורת, הוא מלך התקשורת, הוא אלוהים של התקשורת. אנחנו בתקשורת יודעים שהוא מחליט עלינו הכל מלמעלה, למרות שאנחנו לא זוכים לדבר איתו ישירות או לראות אותו בגופו, ואנחנו יודעים גם שהוא אל נקמן, שאסור להרגיז אותו. תראו איזה לחץ, ביבי הפעיל השבוע. מה השבוע? ביום אחד השבוע על התקשורת. הוא הראה לכל מי שעובד או שחשב לעבוד בתאגיד השידור הציבורי החדש, מי באמת הבוס. הוא התערב קצת, בחש קצת במכרז על ערוץ הכנסת, הוא העלה בפייסבוק פוסט שבו הוא שוב קידם את העיתון שלו, את ישראל היום. בקיצור, הוא מצוין, נהנית מכל מילה. אבל זה מראה שאולי התקשורת לא כל כך פוחדת. הנה היא אומרת, הנה היא נושכת, הנה היא בועטת. כן, אני רוצה להתחיל דווקא, כמו שאמרתי לך, מסוף מה שאמר רועי, הוא אמר לגבי ברית המועצות המיועדת. זאת אמורה להיות מועצה שהיא תאחד את כל המועצות ותשגיח על כל התקשורת. ובשבוע שעבר התברר שהשינוי, מה שנתניהו עובד עליו, זה שמי שיעמוד בראש המועצה הזאת לא יבחר במכרז, אלא ימונה על ידי ראש הממשלה באופן אישי. זכותו כשר הממונה, זה בסדר גמור. זאת שאלה, לפעמים זאת זכותו כשר הממונה, לבחור מישהו שהוא בעמדה ציבורית כל כך דרמטית, שיהיה אחראי על רישוי כל התקשורת בישראל, בלי מכרז, אלא מינוי אישי שלו, זאת שאלה. אמנם אפשר לפנות למכון הישראלי לדמוקרטיה. אבל השאלה באמת, נתניהו מדבר על תחרות. נתניהו הביא למחוזותינו את ישראל היום שהרג את התחרות. זאת אומרת, ישראל היום עשה דבר שקוראים לו בעסקים דמפינג. הוא הוריד את מחירי הפרסומת ברמה כזאת שעשה את זה בלתי אפשרי לכלי תקשורת אחרים להתמודד וגרם לסגירה של עיתונים. את יודעת, אני מסתכלת. עם כל הכבוד, מי שפתחו את שוק התקשורת בישראל והכניסו את ערוץ 2, ערוץ מסחרי בטלוויזיה, ואת הכבלים, ואת חוק הרשות השנייה שאפשר גם תחנות רדיו, היו יצחק שמיר ויצחק רבין, ותחתיהם שולמית אלוני ואמנון רובינשטיין ורובי ריבלין כשרי תקשורת. נתניהו מתהדר במה בדיוק? באמת, לא ברור. עכשיו, אבל זאת האג'נדה שלו, הוא רוצה המון ערוצים, זה לא אכפת לו שכולם יעשו ריאליטי, ושנראה אולי דברים שאחרים יגידו נחותים, אבל הוא רוצה שיהיה לך את כל המגוון שקיים. הוא רוצה, כמו שהוא אמר היום בישיבת הממשלה, מאוד יפה, הוא עושה, זאת השיטה שלו, הוא עושה דברים איומים, ואז הוא נתקף בתקשורת, אגב לא על ידי התקשורת, אלא מי שמקבל או מקבלת במה בתקשורת, ואז הוא מתלונן על זה שהוא קורבן. והנה הוא אמר גם היום בישיבת הממשלה, הביקורת בעניין התקשורת רק מחזקת אותי. ובמידה מסוימת הוא צודק. נתניהו עשה קריירה מלהיות מצד אחד באמת דורסני בצורה בלתי רגילה, ומצד שני כל הזמן להציג את עצמו בתור קורבן. ואז באמת הוא מקבל המון חמלה מחלק מהציבור. עכשיו, זאת בעיה, אני מסכימה איתך, אבל במהות, מה שאמרה חברתי מהמכון... דוקטור אלטשולר. דוקטור אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, היא צודקת. יש אי ודאות, יש תחושה של תלות, יש... אני אגיד את זה במשפט אחד. אבל צריך להפנות את זה לחבר כנסת פולקמן, שהוא מהקואליציה. שהם אלה שאמורים לעמוד בפרץ. אתם כבר שנה ורבע וחצי עוד מעט בקואליציה הזאת, היא קמה באפריל, אז אנחנו שם שנה ושלושה חודשים. והאם אתם באמת לא מרגישים שקורים פה דברים שהם...
אולי פוגעים קצת בדמוקרטיה ואתם נותנים לזה יד. אולי, אולי. לא, אני חושב... אתה יכול לסתור אותי, אבל אני, אולי יש תחושה כזאת. אני חושב שלאורך כל הדרך מפלגת כולנו משמשת הרבה יותר מפעם אחת, אם תרצי, המבוגר האחראי, שמדבר בשפה... אז למה עכשיו אתם מתקפלים וכבר מדברים על עוד חצי שנה? אבל אנחנו לא, כי גם מיד אמר שר האוצר, רק השיטה, הסגנון של שר האוצר משה כחלון ושל מפלגת כולנו, היא לא כל דבר הופך למשבר קואליציוני וכל דבר הולך באיומים. יש דרכים לנהל את השיח הזה. מהר מאוד המסר הוא עבר, שאנחנו לא מסכימים לדיבור כאן על עלויות של מאות מיליוני שקלים, דחייה של השנה וחצי, כולל המשמעויות של הסכנה אם בכלל יקום התאגיד בדחייה הזאת, כי איזה עובד שבפעם הרביעית אומרים לו, ולכן... יש עניין אולי רק, זה נכון... ולכן רוב הדברים הגדולים שאנחנו מדברים עליהם בסוף קורים. אבל מה שאומר שר האוצר... מדברים על פגיעה, וזה לא קורה בסוף. שר האוצר אומר נכון, זה יעלה הרבה כסף, אולי שם תמונה הבעיה, אבל בעצם מה שמנסה אולי נחמה לומר, חסר הכל האחר שיגיד, אולי יש פה בעיה מבחינה של הדמוקרטיה, מבחינת המקום של התקשורת, זאת אומרת, לצאת באיזושהי אמירה, שאולי עשה את זה, נפתלי בנט, שר חינוך היה יותר בכיוון. אנחנו באמת מצפים, כמו שמרב אמרה, כמו שאמרתי בתחילה, לאמירה ערכית. לא כסף, כסף זה חשוב. אנחנו עוד מעט נקיים, לא איתכם, יכולתם להישאר, אבל אתם כנראה תתחלפו, גם על הנושא הערכי הבא של לימודי ליבה במגזר החרדי, שגם לזה אתם נותנים יד. גם על זה אני יכול לתת תשובה ערכית, אבל אני אגיד מילה על הנושא השידור הציבורי. גם בנושא למשל ערוץ הכנסת, הגורם היחיד מהקואליציה שישב שם, הייתי אני, לא, שהתעסק באמירות, אבל אני אומר, גם בנושאים הערכיים האלה, אנחנו נמצאים שם, אני כיושב ראש הסיעה, נמצא ומשמיע את הקול של כולנו, בתוך ההתנהלות הקואליציונית, יש לנו את הדרכים שלנו לעשות את זה, עם הרבה דברים אחרים שאנחנו עובדים בתיאום עם ראש הממשלה. אני באמת אבל רוצה לשאול אותך, את ראית את הקטע של ליאור שליין, הנה אנחנו פה מקיימים דיון, בערוץ הכנסת, על הנושא הזה, בכל כלי התקשורת מתייחסים לזה, אז אולי התקשורת היא לא כל כך כזה, תדעת, שימשון הנבח. היא קצת יותר. אני יכולה לומר משהו אחד על התקשורת, או על יחסי נתניהו והתקשורת. אתם יודעים, משטר דמוקרטי מבוסס על איזונים ובלמים. לתקשורת, ללא ספק, היו וישנם קיבעונות כלפי נתניהו. מצד שני, זה נדמה לפחות שבקדנציה הרביעית של נתניהו כראש ממשלה, הוא החליט עכשיו ממקום של כוח מאוד גדול, לא להתנהג בנדיבות של מנצחים, אלא לצאת לאיזה מין מסע של נקם. אין לי שום מילה יותר טובה. לא, אתם חושבת שאת הגזמת, אתם המילה נקם, אבל לא, אני חושבת... הוא מיישם את האני מאמין ש... שלו. רגע, אני רוצה לומר עוד משהו. ממשלה, אני רוצה לומר עוד משהו על גם שר החוץ, הוא מה עוד? רגע, אני רוצה לומר משהו על שנייה. במהלך הזה אין שום דבר שקשור לתחרות, עם כל הכבוד. רגע, עוד לפני התחרות. מה שאני רוצה לומר הוא שנוצר פה קרב סכינים בין נתניהו לבין התקשורת, וקרב הסכינים הזה רע מאוד לציבור הישראלי. שהוא כולו בגלל ישראל היום? בכלל לא, רק בגלל ישראל היום, ובגלל הרבה מאוד גורמים, אין ספק שישראל היום הוא אחד מהם. שהוא בעצם גרם להפסדים כלכליים ניכרים לכל יתר כלי התקשורת, ולכן נוצרה ההתנגשות הזאת? זה בוודאי שנכון, וזה הדבר שאני רוצה לומר לגבי העניין של התחרות בשוק התקשורת. תראו, יש משהו מאוד מאוד שובה לב באמירה הזאת, אנחנו נפתח לתחרות והכל יהיה סבבה, לא צריך לפקח, כל מי שרוצה יקבל רישיון וייכנס לשוק. חברים יקרים, זאת אחיזת עיניים, וזאת אחיזת עיניים משתי סיבות. סיבה אחת היא סיבה של הגבלים עסקיים פשוטים. השוק שלנו קטן מדי, וכשמדובר על טלוויזיה שיקר מאוד להפיק אותה, בוודאי ובוודאי שאנחנו שוק קטן מדי. ואני חושבת שאם באמת נתניהו, מה שאכפת לו זה תחרות, התחרות צריכה להיות כאן תחרות מפוקחת. החוכמה תהיה בעצם להקטין את המחירים של הפיקוח. אבל לא לספר לנו סיפור שתחרות תוביל פה את הכל. בפרט שאנחנו זוכרים שהשחקנים נכנסים לשוק התקשורת בישראל, וזה לא משנה אם זה לטלוויזיה או לעיתונות, לא מתאמים עסקיים טהורים. כן, אלא נכנסים כדי למנה לדברים אחרים שלהם. כן, ויש לנו תובנה אחת, שכנראה לא בריא במדינה דמוקרטית, שראש הממשלה יהיה שר התקשורת. נקודה פשוטה. ואני חושב שעם כל הדבר... לזה אין לי מה להוסיף. אני לא רוצה להיכנס לפרשנויות, ולמה אנחנו שותפים של נתניהו, ובהרבה דברים אנחנו עובדים ביחד. אני חושב שבתחום התקשורת, אני חווה את זה כמי שגם מתעסק בזה מצד של הקואליציה, מעורבות מאוד אינטנסיבית. מצידו של ראש הממשלה, כן? בנושאים שקשורים, כן, התשובה היא כן. תן לי דוגמאות. לא, אני לא יכול לפרט את הדוגמאות לא? האלה. למה לא? אנחנו פה, עדיין אתה יודע, בסביבה הולדת. הסביבה על הכיפק. אני מחויב, אני מחויב לשותפות הזאת. אז אתה מרגיש ואני, התערבות כן, של ראש הממשלה? התשובה היא כן, ואני חושב שלגיטימי שיש כל מיני אינטרסים,
אבל אני חושב שבעולם הזה, התקשורת צריכה להתנהל, להרחיק, יש את ה-arms length, את המרחק הזה, שבו הפוליטיקאים, ובוודאי ראש הפירמידה, לא צריך להתעסק באופן ישיר בעיצוב דמותה של התקשורת בישראל. צריך לקבוע כללי, אבל עם מרחק מסוים, כי ברגע שאנחנו כפוליטיקאים נתחיל להתערב במה ישדרו, איזה פוליטיקאי ישדר, אני חושב שזה לא בריא. מה שאמרת, אתה בעצם הוכחת לנו את מה שאנחנו כל הזמן חושדים, שראש הממשלה עם הידיים והרגליים בתוך התקשורת. אבל אני רוצה רגע, אבל אני רוצה... זה תשובה לגיטימית, כי הוא שר התקשורת. לא, לא, בסדר, אבל השאלה עד כמה? אתה דיברת על לחצים. דיברת על לחצים. בדיוק דיברת על לחצים. אבל אני רוצה לשאול אותך ממש לסיום. בסופו של דבר אנחנו מדברים על כך של, על הפגיעה בתאגיד הציבורי החדש, אבל מי שנתן לזה יד, זה בשר מבשרה של מפלגת עבודה, יושב ראש ההסתדרות, אבי ניסנקורן, שהוא היה הראשון להודיע את זה, רץ בשמחה להודיע את זה, אחר כך הוא הבין שאולי הוא עשה טעות, ששיחקו איתו והשתמשו בו, אבל בינתיים הוא זה שחתום על זה. דרך אף אחד מכם לא ידע על זה. גם אנחנו, אף אחד אחר לא ידע על זה בכלל, זה לא אנחנו לא ידענו על זה. תראי, אני לא דיברתי... והוא רמז על כך בשעת השאלות שלו. היה שם רמז בדיעבד. הוא ענה על זה דקה לפני שאני הייתי אמור לשאול את השאלה שלי. בדיעבד הוא ענה, כן. אז אני, תראי, אני לא מייצגת את אבי ניסנקורן, אני גם לא דיברתי איתו מאז הדבר הזה. מה שאני מבינה... בגלל שאת כועסת? לא, בגלל שלא הסתייע, לא צלצלתי לשאול אותו מה זה. לא, אני יכולה לתת לך את הטלפון שלו. תודה, אני כן אגיד שלשיטתי, אני חושבת שמה שקרה עם אבי ניסנקורן זה מה שהוא הבין ששומרים על הזכויות של העובדות והעובדים, וזה משהו כאילו בגיבה, וכמו שאת אומרת, כנראה מעד כאן באי הבנת הנזק המצטבר. זה תנאים על פני העיתונאים, אפשר לומר. אנחנו לא נסיים כנראה. לא, אבל רגע, משפט לסיום ברשותך. לא, זה חשוב. שני דברים. אחד, אני רוצה לדבר על העובדים ולהגיד שבתוך התאגיד הציבורי, מעבר לנזק הכללי הגדול, שאגב, דחייה וסגירה של שידורים הם בטח לא פתיחה לתחרות, יש גם את היוצרים והיוצרות הדוקומנטריות שלהם בכלל אין ייצוג, וזה כבר 3 שנים שמבטיחים להם שהם יקבלו סדר גודל, לא הם באופן אישי, אבל יהיו סדר גודל של 90 מיליון שקל להפקה ישראלית מקורית, וזה אנשים שעכשיו ירעבו ללחם, כי הם עצמאיות ועצמאים שאין להם, לא יקבלו שום גישור. זה 4,000 משפחות שהולכות לרעוב ללחם. ודבר אחרון והחשוב ביותר, זה שהאפקט הכי חשוב, זה לא, בסוף הרי תהיה פשרה, ערוץ התאגיד יתחיל לשדר קצת יותר מוקדם, קצת מאוחר. האפקט הכי משמעותי זה מה שנקרא אפקט הצינון. זה שכולם יודעות ויודעים שנתניהו יכול יום אחד למשוך להם את השטיח מתחת לרגליים. ולכן עדיף שישקלו מילים טוב טוב. חברת הכנסת מרב מיכאלי, חבר הכנסת רועי פולקמן, תודה לשניכם. תודה לך, נחמה. תודה לשניכם.